בשנים האחרונות היינו עדים לכל מיני ניסיונות הפרטה של מדינת ישראל, לעשות כל מיני דברים שאולי לא רצת שיהיו בשמה. וראינו שמשתמשים בכל מיני עמותות כמו אלעד וכמו רגבים וכמו עוד זרועות, אפילו לדעתי בנמל התעופה, זה שיש בודקים וכל מיני אנשים שהם אזרחים והם קשורים לחברה פרטית. המחסומים, זה גם חברה פרטית. כן, כן, כן. זה מאפשר לעשות כל מיני דברים שאולי למדינה אפילו אסור, בגלל כל מיני אמנות בינלאומיות. ואז אומרים, טוב, זה לא אנחנו, זה החברה הזו, היא, טוב, הם ינהלו, הם ירעננו את הנהלים, או איזושהי מכבסה של מושגים שאפשר... וכך ראינו שגם אלעד עושה כל מיני דברים, משתלטת ועושה דברים, ותובעת פעילים, תראה גם אותנו, אותי במקרה, בין היתר. ורגבים פועלת נגד מאחזים פלסטינים, וגם עוזרת להשתלט ועוזרת נגד כביכול בנייה לא חוקית פלסטינית. אז ראינו שיש מגמה כזו של הפרטה. ובשנים האחרונות היו הרבה ניסיונות נגדנו של כל מיני הפללה וכל מיני... באופן פרטי נגדי ונגד עזרא באופן אולי בולט. ויש לא מעט תיקים כאלה שניסו לתפור לנו, הם כולל סגן אלוף שטען שתקפתי אותו, וכולל בתיק של תקוע ששמונה חיילים העידו שאנחנו תקפנו אותם, והיו כל מיני ניסיונות, וגם לפני שנה וחצי היה סיפור שעצרו אותנו במתודלה וטענו ששקית עם טבק זה סמים. היו המון ניסיונות. וזה היה ברור לאן זה הולך, זה היה ברור שהם מנסים ומנסים ומנסים, וכל עוד זה היה במגרש שאנחנו חופשיים בו לתעד, אז הצלחנו להגן על עצמנו, ולא רק שהגענו לעצמנו, אנחנו גם על הרבה מקרים טבענו את המדינה על מעצרי שווא, על התנכלויות, על תפירת תיקים כמו הקו הלבן של עזרא וכל מיני דברים כאלה. תיק אחד נסגר כבר בפשרה שהמדינה, המשטרה למעשה, הצטערה, התנצלה ואפילו פיצתה אותנו בסכום לא קטן. והם כנראה ראו שזה לא עובד, זה לא עובד איתנו. וצריך למצוא דרכים אחרות, יותר יצירתיות, יותר... ואולי... נלחם במצלמות, נלחם במצלמות. כן, כן, ואולי המדינה לא רוצה להתלכלך בכל מיני... להכניס שתולים וזה, זה לא כל כך... אז הנה, אז מצאו לנו את הגוף הזה של המתנחלים עד כאן, או מה שזה לא יהיה. והכניסו את השתולים האלה, ואני יכול להגיד לכם שאותם שתולים חוו בעצמם תקיפות של מתנחלים והיו עדים למה שקורה בשטח, ומשום מה לא, על זה הם לא דיברו, ולא הלכו להגיש תלונות כשמתנחלים תקפו אותם. ועכשיו פתאום אותם שהמדינה משתמשת בגוף הזה, כאילו זה איזשהו זרוע שלה, זאת אומרת יש לה את השב"כ, יש לה את המשטרה, יש לה את המוסד, ועוד כל מיני דברים שאנחנו יודעים שזה השמות או לא יודעים את השמות, ועכשיו גם את עד כאן. זאת אומרת, יושבים איתי חוקרים, ולא חקירה אחת, ולא במקרה, ולא... יושבים, אני לפחות עם ארבעה או חמישה חוקרים, וכולם יושבים עם דפים של עד כאן, עם שאלות מעד כאן, עם תמלול שעד כאן עשו להם, וזה פשוט מדהים. אז אני חושב שאנחנו איכשהו עלינו מדרגה, או כמה מדרגות, או עברנו שלב, וזה מאוד מטריד, כי אנחנו מוצאים את עצמנו פתאום, כמו שלאמרה, כללי המשחק משתנים. וכל מיני דברים שחשבנו שהם... כללי יסוד. כן, אז הכל קצת משתנה.
אני מוכרח להגיד שגיא במעצריו צעק את הדברים הללו באמת בצורה מנוסחת, יוצא מן הכלל, והולכו במסדרונות שאסור היה לדבר איתו. כן, אני איכשהו הייתי, הרגשתי שאני כן צריך לאסוף את עצמי, למרות שבחלק מהזמן הייתי, אני יכול להגיד אפילו במצב לא טוב, אבל כן הרגשתי שאני צריך להגיד את הדברים האלה, ואני מקווה שהדברים, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לדבר על חקירה, אבל כן, אני יכול להגיד שננקטו נגדי, ואני יודע שגם לא רק נגדי, טקטיקות של עינויים ושל לנסות להפעיל לוחמה פסיכולוגית, ולא רק לוחמה פסיכולוגית, ואני נפגשתי היום עם מישהי שעבדה על פרויקט של עינויים של פלסטינים ושל מבקשי מקלט, והיא אמרה לי שהרבה ממה שאני מספר נופל בקטגוריה של עינויים. אני מעבר לזה שהייתי עם מדובבים, שזה היה הדבר שלקחתי בחשבון שיקרה, אז עברתי גם אלימות פיזית וגם חיפושים גופניים מצד כביכול אסורים או עצורים, כל מיני ניסיונות להאשים אותי שכביכול אני שם כי נגעתי בילדים או כל מיני דברים כאלה. שבאמת אתה, זה דברים שאתה לא מתאר לעצמך שתצטרך להתמודד איתם. ובאמת היה נראה שמבחינתם המטרה היא מקדשת את האמצעים. יש להם הישגים. אני יודע שבקרב כל קהילת הפעילים והפעילות יש תחושות מאוד קשות, ואנשים מפחדים, ואנשים מפחדים לדבר בעצמם, ואנשים מפחדים שהם כל הזמן מואזנים ומוקלטים ומצולמים ולא יודעים מי נגד מי ומה קורה. אנחנו ספציפית כבר חודש לא בשטח, ועם השבוע שלשום היו הריסות בג'ימבה וחלאווה בשטח האש, וגם בתחילת, בדיוק יום אחרי שאנחנו נעצרנו אז היו הריסות בסוסיה, אז אני לא בשטח, ועזרא לא בשטח, ונאסר לא בשטח, ולא שאני רוצה זה, אבל יש לנו שם תפקיד, ואנחנו מוכרים, ואנחנו במשך כל השנים האחרונות מצליחים להעביר חומרים, ולשלוח לחו"ל, ולעיתונאים, ולארגונים, ואנחנו עם עורכי דין, וזה שאנחנו לא שם, זה לא מצב טוב, ואם אנשים מתקשרים אליי מהשטח ואני מרגיש חסר אונים ואני לא יכול לעזור ואני לא יכול לבוא לסייע, ואם אחרי הריסות אפילו אני לא יכול להגיע ולגייס כל מיני עזרה מכל מיני מקורות, ונאסר כן מגיע לשטח ואני לא יכול לדבר איתו ואני לא יכול לקשר בינו לבין אנשים אחרים, אז כן, אז הם הצליחו במה שהם רצו, לפחות כרגע, לפחות בימים האלה. אבל אנחנו לא הולכים לוותר. ואנחנו נמשיך במלחמה הזו, ואני מקווה שאנחנו נגייס כוח גם פה מבפנים וגם מבחוץ, ונצליח להסביר בעולם מה קורה פה. ורציתי להגיד המון המון תודה לכל מי שתומך ותומכת ולנאה, שהיא גם עורכת דין והיא גם אימא והיא גם ופשוט בלי שום גבולות ובכל שעה ובכל יום ובכל ובכלל, זה כאילו, זה זכות גדולה להרגיש את כל השמחה והאהבה הזו ולהיות שייך למשפחה כזו. אז תודה. אנחנו שמחים בך. אני מקווה שאנחנו נצליח להתגבר על זה.